שלום וברכה, מסכת יבמות דף ל"ו, אנחנו מתחילים בשורה השמינית. אחרי שהביאה הגמרא את דברי רבא לתרץ את הברייתא כדברי רבי יוחנן, מביאה הגמרא סייתא לדבריו, תניא, שנינו בברייתא כבתי דרבא. הכונס יבים טוב ונמצאת מעוברת, הרי זו לא תנסה צרתה עד שהמעוברת תלד, כי אנחנו חוששים שמא יהיה הוולד בן קיימה, ובמקרה כזה ואין ביה וחליצה פותרת, אלא הוולד פותר. והוולד הרי אין פותרה עד שיצא לאוויר העולם. ומדייק את הגמרא, תמה שצרתה לא תנסה עד שהיא תלד, כי אנחנו חוששים דשמה יהיה הוולד בן קיימה הוא, ובוולד של קיימה, לדברי הכל, ביאת מעוברת לא שמה ביה. וממילא ניתן לדייק, אם הוולד לא אבי ולד בן קיימה, במקרה כזה מפטר צרתה, כי למפרע מתברר שאותה מעוברת בת ייבום הייתה, ואין מי שכנס אותה צריך לחזור ולבוא לאחר שהפילה את הוולד. וממילא נפטרה צרתה מייבום וחליצה בגלל שייבמו אותה. ומקשה הגמרא, אז אם כך, למה תייבת יובטא דריש לקיש? שהרי ריש לקיש אמר שביאת מעוברת אינה ביאה וחליצת מעוברת אינה חליצה. עונה לך, אמר לך ריש לקיש, אחי קטני, כך הנוסח הנכון של הברייתא. הכונס יבים טוב ונמצאת מעוברת, הרי זו לא תנסה צרתה. וכאן גורס ריש לקיש שינוי מהנוסח שהיה קודם, שהסיבה שלא תנסה צרתה, קודם אמרנו שמא יהיה ולד בן קיימה. והנוסח של ריש לקיש בברייתא, שמא לא יהיה ולד בן קיימה. והנימוק תואם לשיטתו של ריש לקיש, שזה מפני וחליצת מעוברת לא שמה חליצה, וביאת מעוברת לא שמה ביאה. והמשפט האחרון של הברייתא, שוולד אינו פותר עד שיצא לאוויר העולם, שמהמשפט הזה יכול היית להבין שהברייתא מדברת על ולד בן קיימה, מסביר ריש לקיש שיש פה שאלה, ואם תאמר על הוכחה רוב נשים ורוב נשים ולד מעליה ילדן, שמבחינה סטטיסטית רוב הילדים נולדים בריאים, כך שאפילו אם תאמר שביעתה של האישה לא פתרה את צרתה, בכל זאת צרתה תהיה פתורה מייבום וחליצה משום הוולד. ועל שאינה זאת עונה הסעיפה של הברייתא, ולד אין פותר עד שיצא לאוויר העולם. ובאופן הזה מסתדרת הברייתא עם שיטתו של ריש לקיש. ועל תירוץ זה של ריש לקיש אמר רבי אלעזר, אפשר איתה להד ריש לקיש ולא תנן לה במתניתין? האם ייתכן, לפי מה שתביא הגמרא בהמשך, שפסקו הלכה כריש לקיש וזה לא מופיע במשנה מפורשת? נפק דק ואשכח, יצא רבי אלעזר, חיפש ומצא דתנן, שכך שנינו במשנה בדף קי"ט. האישה שהלך בעלה וצרתה למדינת הים, ובאו ואמרו לה מת בעלך, הרי זו לא תנסה ולא תתייבם, עד שתדע שמא מעוברת היא צרתה. ואומר רש"י שבשלב הזה אנחנו מבינים שהיא לא תנסה אפילו על ידי חליצה, שמשמעות הלשון לא תנסה, הכוונה לא תנסה לשוק לעולם. ומדייק רבי אלעזר, בשלמה נוח לי להבין יבומי לא, שהיא לא יכולה להתייבם, שמא יהיה ולד בן קיימה, ואם היא תתייבם, הרי ויפגע באיסור אשת אח דאורייתא. אלא מה שאמרה המשנה לא תחלות, עמי, מדוע? וממקד רבי אליעזר את השאלה שלו, בשלמה נוח לי להבין, תחלוץ בתוך ת' ותנסה בתוך ת', שדבר כזה הוא לא אפשרי, שהרי היינו הספק אם הוולד של המעוברת הוא בן קיימה או לא בן קיימה. אלא מדוע אנחנו לא מביאים את הפתרון שתחלוץ בתוך תשעה ותנסה לאחר תשעה, שהרי במקרה זה ממה נפשך יכולה להתחתן, שהרי ממה נפשך, או שצרתה מעוברת והוולד הוא לא בר קיימה והיא הפילה אותו, או שהיא בכלל לא הייתה מעוברת, ובכל אחד משני המקרים הללו הרי היא חלצה וחליצת מעוברת שמי חליצה. לחילופין, יכול להיות שהיא ילדה ולד של קיימה, ואם כך הרי אחרי תשעה חודשים הוא כבר יצא לאוויר העולם. אלא בהכרח מזה שהמשנה לא הביאה את האפשרות הזאת, משמע שהחשש במשנה זה משום שמא מעוברת צרתה הייתה בשעת החליצה ואין הוולד של קיימה, וחליצה כזאת לא פותרת. ואם כך זה כשיטת ריש לקיש, שלמדנו בדפים הקודמים שהוא דורש שאם אחת מאלמנות הנפטר מעוברת לא שייך לחלוץ באותה שעה, כי הוא דרש את הפסוק ובין אין לו, שצריך לעיין עליו האם קיים לו איזה זרע בעולם אפילו אם זה עובר. ומהמשנה הזאת מוכיח רבי אלעזר כשיטת ריש לקיש. דוחה הגמרא את ההוכחה בשאלה נגדית, ולטעמך שהסברת במשנה שהיא לא תחלוץ משום ספק מעוברת צרתה בשעת החליצה, עדיין יכלה המשנה לבוא ולהגיד תחלוץ ותנסה לאחר תשעה חודשים, שאז היא ודאי לא מעוברת, ואו שהיא מותרת לשוק כי הוולד היה בר קיימה, או שהחליצה כשרה, שהרי אחרי תשעה חודשים היא כבר לא מעוברת. ומדוע אמרה המשנה שהיא לא יכולה להתחתן עד שתדע אפילו אם זה לסוף כמה שנים, אלא בהכרח בר מינה דהי, כלומר, מהמשנה הזאת לא ניתן לדייק סייעתה לשיטתו של ריש לקיש, שמה שאמרה המשנה לא תחלוץ בתוך ת' ותנסה לאחר ת', הטעם הוא לא משום ספק יבמה לשוק, אלא כדי הבאי בר אבין ורב חינינה בר אבין, דאמרת רביו ששניהם אמרו, שהטעם שהיא לא יכולה להינסה
עד שהיא תדע עם צרתה ילדה, שמה יהיה ולד בן קיימה, ונמצא את המצריכה כרוז לכהונה. הוא מסביר רש"י, שאם ילדה ולד בן קיימה, כך שנמצא שהחליצה שלה הייתה שלא לצורך, וממילא היא קשרה לכהונה. אבל מי שראה את החליצה, הרי הוא מחזיק אותה כפסולה לכהונה. ולכן היא לא יכולה להינשא, כי אתה צריך להכריז. באופן הבא, דעו שזו האישה לא פסלתה חליצתה. מקשה הגמרא, נו אז מה, ולצריכה. אז שיכריזו את ההכרזה הזאת בעניין זה שהיא קשרה לכהונה, ושהיא תוכל להתחתן. עונה הגמרא, דילמה איקה אינש, דהבי בחליצה ולא הבי בהכרזה. אנחנו חוששים שאולי היה מישהו שהיה נוכח בחליצה ולא היה נוכח בהכרזה, ואתי למימר, וזה יכול לגרום לו לטעות שהוא יאמר, קשר היא חלוצה לכהן, שמותר לחלוצה להתחתן עם כהן. ובגלל החשש הזה לא מתירים לה להינשא, עד שיודעת אם צרתה ילדה בר קיימה או לא, ועל פי זה נדע אם היא צריכה חליצה או לא. הוא מביא הגמרא דחייה נוספת להוכחה של רבי אלעזר, אמר לאביי, מידי לא תחלוץ ולא תתייבם קטני, לא תנסה ולא תתייבם קטני. לשון הברייתא היא לא לא תחלוץ ולא תתייבם, אלא לא תנסה ולא תתייבם. דהיינו, שהיא לא תנסה לשוק בלא חליצה, כי היא לא יכולה לסמוך ולומר שצרתי ילדה לבעלי, ולכן היא לא יכולה להינסה בלא חליצה. אבל היא בפועל חליץ לה, החינמי, גם כאן נאמר דשריה, שהיא מותרת להתחתן לאחר 9 חודשים, כי ביאה או חליצה של מעוברת כשרים. ולמרות שהביאה הגמרא שתי דחיות לדברי רבי אלעזר שרצה להוכיח שהמשנה היא כשיטת ריש לקיש, בכל זאת תניא כבתי דריש לקיש, מביאה הגמרא סייעתא מברייתא לריש לקיש, שאומרת הברייתא, החולץ למעוברת והפילה צריכה חליצה מן האחים. וזה תואם לשיטת ריש לקיש שאמר שביאת מעוברת אינה ביאה וחלצתה אינה חליצה. ולעניין פסיקת הלכה אמר רבא, שאומנם יש לנו כלל שאומר שבמחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש הלכה כרבי יוחנן, אבל יש 3 יוצא דופן. הלכתה כבתי דריש לקיש בהנקלט באלו 3 המקרים. חדה הדה אמרן, המקרה הראשון זה מה שאמרנו כפי שהבאנו את הברייתא שהחולץ למעוברת והפילה צריכה חליצה מן האחין. דהיינו שחליצת מעוברת אינה חליצה וביאת מעוברת אינה ביאה. אידך, המקרה השני של החקר יש לקיש דתנן, שכך שנינו במשנה בבברטרה. המחלק נכסיו על פיו, אם הוא ריבה לאחד ומיית לאחד וישבה להם את הבכור, דבריו קיימין. אבל, ואם אמר שזה משום ירושה, לא אמר כלום. דין התורה, שכל האחים חולקים בשווה והבכור מקבל פי 2. אבל אם האבא חילק עוד בחייו את רכושו לילדים, הרי זה מתנות שהוא נותן להם בחייו וזה לא מצד ירושה. כך שהבכור לא נוטל פי 2 וגם שאר האחים לא נוטלים בשווה. אלא מה שהוא ריבה הוא ריבה ומה שהוא מיית הוא מיית. אבל אם הוא אמר שזה משום ירושה, דהיינו פלוני רסה דה פלונית ופלוני רסה דה פלונית, במקרה כזה הדין שהוא לא אמר כלום, שהרי הוא התנה על מה שכתוב בתורה ותנאו בטל. וממשיכה המשנה שאם הוא כתב או אמר בין בתחילה, בין בסוף, בין באמצע של דבריו שזה משום מתנה, דבריו קיימין. ונותן לנו רש"י דוגמאות, אם הוא אמר בתחילת דבריו, דהיינו, תינתן שדה פלונית לפלוני וירשנה, או שהוא אמר באמצע דבריו, ירשה ותינתן לו וירשה, או שהוא אמר בסוף דבריו, ירשה ותינתן לו, כך שלשון הנתינה, שזה מתנה, מופיעה או בהתחלה, או באמצע, או בסוף, דבריו קיימין, כי זה נחשב שהוא מחלק את נכסיו. הפכנו דף, ואומר רש"י שיש מחלוקת שם בגמרא, כיצד לדייק את המשנה. שבמקרה שהוא אמר, ירש פלוני שדה פלוני ותינתן שדה פלוני לפלוני, רבי יוחנן אמר שבמקרה כזה קנה אפילו אותו אחד שאמרו עליו לשון של ירושה, כי מעצם זה שבשטר הזה מוזכרת לשון של מתנה, אפילו שזה רק לגבי אחד מהאחים, זה הופך את כל השטר כולו למתנה. וחולק עליו ואמר ריש לקיש לעולם לא קנה אותו האח שנאמר עליו לשון של ירושה, עד שיאמר האבא בצורה מפורשת, פלוני ופלוני ירשו שדה פלונית ופלונית שנתתים להם במתנה. ואפילו שהוא מסיים במילה וירשום, הרי לשון מתנה מופיע באמצע, בין הירשו בתחילת המשפט לבין וירשום בסוף המשפט, ובאופן הזה, לשון המתנה תופסת על שניהם. וגם בדין הזה אמר אבא, שהלכה כריש לקיש ולא כרבי יוחנן. ואידך, והמקרה השלישי שהלכה כריש לקיש דתנן, שכך שנינו במשנה בבבא בתרא. הכותב כל נכסיו לבנו, אבל רק לאחר מותו. זאת אומרת שהוא כותב שמהיום ולאחר מיתה, הנכסים יהיו שייכים לבן. ובינתיים, לאב יש אכילת פירות בלבד. דהיינו את הרווחים מהשדה, אבל גוף השדה לא שייכת לאבא אלא לבן. אז במצב כזה, האב אינו יכול למכור מפני שנתנה לבן. מצד שני, והבן אינו יכול למכור מפני שאין ברשות האב. אז במקרה שמחר האב את זכותו, הרי הפירות מחורים, והלוקח יכול לאכול את הפירות כל ימי חיי האב, שהרי האבא מכר לו את הזכות שהיה לו לאכול את הפירות של השדה.
והזכות הזאת קיימת עד שימות הוא. אבל אם מחר הבן, הרי אין לו לוקח מהבן כלום עד שימות אב. שהרי הלוקח מהבן קנה את זכותו של הבן, וממילא כשהאב ימות, יקנה הלוקח את הנכסים. איתמר, ומביאה שם הגמרא מחלוקת המוראים, במקרה שמחר הבן בחיי האב ומת הבן בחיי האב, שרבי יוחנן אמר, במקרה כזה לא קנה לוקח, אפילו אחרי שימות האב, כי קניין הפירות שהיה לאב בנכסים נחשב כקניין הגוף, כך שאין מכירת הבן מכירה לפני שהנכסים עוברים לרשותו. ומה שאמרה המשנה שאין לה לוקח בהם כלום עד שימות האב, שלכאורה ניתן לדייק שכשימות האב יש לו, יסבירו רבי יוחנן ששם מדובר שמת האב בחיי הבן, ואז התקיימה המתנה, וממילה מתקיים מה שמחר הבן ללוקח, כל זכות שתבוא לידו. אבל אם מת הבן לפני האב, הרי לא בא זכות לידו של הבן, וממילא לא יכול הלוקח מהבן לזכות בנכסים. וריש לקיש לעומת זאת חלק ואמר, שגם במקרה כזה קנה לוקח, כי קניין פירות לאו כקניין הגוף דמי. ולכן הנכסים שייכים לבן, מהרגע שהאבא כתב את הנכסים לבנו, רק שהמימוש שלהם יקרה רק אחרי שהאבא ימות. וקניין הפירות שיש לאבא בינתיים לא נחשב כקניין הגוף. ציטוט מהמשנה, שמי שכנס את יבימתו והיא הייתה מעוברת וילדה, אז אם אין הוולד של קיימה, מותר לו לקיים אותה. ומביאה הגמרא תנא, שנינו בברייתא משום רבי אליעזר אמרו, שבמקרה כזה יוציא בגט. ומסביר רש"י, שרבי אליעזר חולק על הסיפה של המשנה, והוא אומר שאף על פי שאין הוולד של קיימה, אנחנו כונסים אותו ואומרים לו שהוא צריך להוציא אותה בגט, שהרי כאשר הוא כנס אותה, הוא נכנס לספק איסור שטח. ואפילו שמתברר למפרע שהוולד לא היה של קיימה, וממילא זה היה ייבום מעולה, כנסו אותו חכמים שיוציא אותה, אבל מספיק שייתן לה גט ולא צריך לחלוץ לה. ואמר על כך רבה, שרבי מאיר ורבי אליעזר בעצם אמרו דבר אחד, כי גם רבי מאיר כמו רבי אליעזר, כונס את מי שנושא אישה, ללא הסכמתם של חכמים. הוא מפרט רבה, רבי אליעזר הדאמרן, מה שאמרנו לגבי מי שכונס יבימתו ונמצאה מעוברת שיוציא בגט, ודברי רבי מאיר דתניא שכך שנינו בברייתא, לא יישא אדם מעוברת חברו ומנקת חברו, ואם נשא יוציא ולא יחזיר עולמית, זה דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים יוציא ולך שיגיע זמנו לכנוס, יכנוס. והמקרה על אישה שהתגרשה או התאלמנה, כאשר היא מעוברת, או כאשר היא כבר מניקה. ואמרו חכמים שאסורה להינשא עד 24 חודש שכאן תינוק יונק. ואם היא תינשא, יש חשש שהיא תיכנס להיריון וזה יפסיק את החלב של התינוק, ולא היה להם תחליפי חלב ראויים, והתינוק יכול למות. אז רבי מאיר אמר שאם אדם עבר על תקנת חכמים ונשא מעוברת או מנקת חברו, הדין שיוציא אותה ולא יחזיר עולמית. לעומת חכמים שאמרו שיוציא אותה עד שיסתיימו חפדלת חודש, ואז יכול לכנוס את החזרה. ואמר רבה שדברי רבי מאיר תואמים לדברי רבי אליעזר לגבי אדם שמתחתן עם אישה שחכמים אסרו. מה כשעל כך אמר לאביי, מימי, מה מכריח אותך לומר שרבי אליעזר ורבי מאיר נשענים על אותו עיקרון? דילמה לא היא, אולי זה לא כך, וניתן להסביר באופן הבא. עד כאן לא כאמר רבי אליעזר אחא, שחכמים כנסו את היבם להוציא את המעוברת, אלא משום דקה פגע באיסור אשת אח דאורייתא, שהוא הקל להיכנס לספק אשת אח שהיא מעוברת, אז אולי יש לאח הזה בעצם בנים, כי ייתכן והתלד ולד של קיימה, וזה ספק דאורייתא. ומהסיבה הזאת אמר רבי אליעזר שכנסים אותו שיוציא ולא יחזיר אותה עולמית. אבל הטעם לגבי מעוברת חברו ומנקת חברו, שהאיסור הוא דרבנן ולא דאורייתא, ואם כך אולי רבי אליעזר כרבנן סביר עלי, שאומנם הדין שיוציא אבל רק לפרק זמן מוגבל, וכשיגיע זמנו לכנוס הוא יכול לכנוס אותה חזרה. אינמי, או גם ניתן לומר לצד השני, עד כאן לא כאמר רבי מאיר הטעם לגבי אדם שנשא מעוברת חברו ומנקת חברו, אלא משום דרבנן, שדווקא בגלל שזה דין דרבנן, ולכן יש חשש שאנשים יזלזלו בזה, לכן דווקא במקרה הזה כנסו חכמים, שאם נשא יוציא ולא יחזיר עולמית, כי על ידי קביעה של תג מחיר גבוה, אנשים אחרים לא יעשו גם כן כך. ובלשון הגמרא זה מה שנקרא, וחכמים עשו חיזוק לדבריהם יותר משל תורה. אבל הכה, לגבי הכונס יבימתו המעוברת, הרי יש בזה חשש מדאורייתא, ולכן אנחנו לא חוששים שאנשים ילמדו ממנו, אלא להפך, מפרש פרשי מינה, שדרך האנשים לפרוש כאשר יש לנו חשש איסור דאורייתא. עד לכאן דחה אביי את דברי רבה, ואגב ששנינו את דברי חכמים, שאמרו שמי שנושא את מעוברת חברו ומנקת חברו, יוציא לפרק זמן מוגדר ואחר כך יכנוס, אמר רבה, ולדברי חכמים,
שאמרו שכשיגיע זמנו לכנוס יכנוס, אז עד הזמן הזה הוא לא יכול להסתפק בזה שהוא פורש ממנה סתם, אלא יוציאה בגט. והוכחה לדבר, אמר מר זוטרא, די קנמי. ניתן לדייק כך מלשון הביתה, דקטני שכתוב יוציא, ולא קטני יפריש. אז שמה מינה שצריך להוציא אותה בגט. וממשיכה הגמרא, אמר לרב אשי, לרב הושעיה הברי בנו של דרוידי. והוא הולך להביא לנו דיון, האם צריך חליצה כשזה יכול לגרום שהאישה תאסר על בעלה, ובסוף הוא ישאל את שאלתו. שהתמתנן, כך שנינו בתוספתא, ומהסיבה הזאת יש כאלה שבמקום תנן גורסים תניה, שרשב"ג אומר, כל ששהה באדם 30 יום אינו נפל. שאם תינוק שרד בחיים 30 יום מרגע הלידה, הוא לא נחשב נפל, ולכן הוא פותר את אמו מן החליצה, כי זה נחשב שלאבא שלו היה בנים. זאת אומרת, אם הוא לא שהה 30 יום, ספק אהבי, יש לנו ספק אם הוא נפל או לא, ולכן הדין שהיא חולצת ולא מתייבמת. שהרי אם הוא היה נפל היא צריכה ייבום, ואם הוא לא היה נפל אסור לייבם אותה. והתמר, והביא שם הגמרא מחלוקת המוראים בעניין, שאם הוא מת בתוך 30 יום ועמדה ונתקדשה, רבין המשמד הרבה אמר שאם אשת ישראל היא הדין שהיא חולצת, אבל ואם אשת כהן היא אינה חולצת. ורב משרשי המשמד הרבה אמר, אחת זו ואחת זו, בין אם אשת ישראל בין אם אשת כהן, הדין שחולצת. הוא מסביר רשי, שלפי מה שרבינה אמר משמד הרבה, אם היא אשת ישראל, שזה שקידש אותה הוא ישראל, אז אם היא תחלוץ מן היבם, הרי לא תיאסר על בעלה הנוכחי ולכן היא חולצת. אבל אם זה שקידש אותה הוא כהן, כך שאם היא תחלוץ מהיבם היא תיאסר עליו, אז במקרה כזה היא לא חולצת, ואנחנו סומכים על זה שהוולד היה בר קיימה, ופטר אותה מייבום. ורב משרשי לעומת זאת אמר משמד הרבה, שגם במקרה שזה יפסול אותה על בעלה הכהן, היא צריכה לחלוץ, ואנחנו לא אומרים שהוולד היה בר קיימה. אמר לרבינה לרב משרשיה, הפכנו דף, באורתה אמר רב האחי, בערב רב האחן אמר כמו שאמרת, שלא משנה אם כהן או ישראל קידש אותה היא צריכה לחלוץ, ובצפרה הדרבי, אבל בבוקר אני שמעתי ממנו, שאינה חולצת אם כהן קידש אותה. אמר לרב משרשיה לרבינה, שריתו? במקרה שכהן קידש אותה, היתרתם אותה בלא חליצה? אז על אותו עיקרון, יהר העבד את איש תרוע פתרבה, הלוואי ותתירו גם אכילת חלב. כנראה שהוא אמר את זה קצת בציניות. עד לפה ציטט רב אשי, ועכשיו הוא שואל את רב הושעיה. הח אגבי מעובר את חברו ומנקת חברו הנשואה לכהן, מהי? מהי הדין? מי עבוד הרבנן תקנת לכהן במקרה כזה או לא? שהרי אם הוא צריך להפריש אותה בגט, היא לא תוכל לחזור לבעלה הכהן. אמר לי, רב הושעיה לרב אשי, הכי אשת? מה אתה משווה בין המקרים? בישלמה אתה, נוח לי להבין את המקרה, שתינוק מת בתוך 30 יום, ואמרו חכמים שאשת כהן לא צריכה חליצה, כיוון דעיקה רבנן, כיוון שיש את הדעה של חכמים, דפליגה לידי רשב"ג, שהם חולקים על רשב"ג, דאמרי שהם אומרים שתינוק שמת בתוך 30 יום, אף על גב דלא שהה את פרק הזמן של ה-30 יום, בכל זאת ולד מעליה הווי, שהרי יש חזקה שרוב הנשים יולדות ולד מעליה, אז אם כך, גבי המקרה של אשת כהן, כיוון דלא אפשר להכריח אותה לחלוץ מבלי שתאסר על בעלה, עבדינן כרבנן. אז אנחנו סומכים על הדעה של חכמים. אבל הכה, כאן במקרה של מעוברת או מנקת חברו שמתחתנת עם כהן, כמאני עביד? על שיטת מי נסמוך? שהרי היא כרבי מאיר, האמר, יוציא ולא יחזיר עולמית, והיא כשיטת כרבנן, האמרי שיוציא בגט. ולכן לגבי מעוברת חברו ומנקת חברו הנשואה לכהן, אין לנו ברירה. והיא תאסר על בעלה. ממשיכה הגמרא איתמר, פתיחה למחלוקת המוראים, שאם יש אישה שהיא אלמנה או גרושה, ואדם קידשה בתוך 3 חודשים מאז שהיא התאלמנה או התגרשה, וברח האדם שקידש אותה. פליגי בה נחלקו במקרה הזה רב אחא ורפרם. חד אמר משמתין עלי, אנחנו מנדים אותו, והנידוי יגרום שהוא יגרש אותה. וחד אמר ירוקי מסתיי, הבריחה שלו מספיקה לו, ולא צריך לכפות אותו לכתוב גט, כי בזה שהוא ברח הוא בעצם גילה את דעתו שהוא לא מתכוון לכנוס אותה עד שיגיע הזמן שמותר לו. בסוגריים נאמר שזה אומר שיש קשר ישיר בין המרחק שאליו הוא ברח לבין הזמן שממנו מותר לו לכנוס. מספר את הגמרא, ועובדה קרה מקרה כזה, ואמר לו רפרם שהדין ירוקי מסתיי, דהיינו שהבריחה מספיקה ולא צריך לנדות אותו. עד לכאן דף למד וו.